אז מבחינתי השכל זה מחויב, שזה גם שקר, זה שאתה לא יודע בלי, זה לא משהו שזה מחויב. ובכל מקרה, בן אדם מבחינתו מתייחס, יש כאילו, הוא בודק הכל חוץ מאת הבסיס. הוא בודק הכל. וכמו נגיד, ביהדות. אבל למה היהדות זאת, למה זה טוב שיש יהדות בעולם? כי יש לנו דבר לעשות עליו דוגמה. וכמו נגיד שאם נגיד לא היה כאילו אם נגיד צריך איזה כמה משוגעים שאתה יכול להגיד, אתה רואה כזה, נסתכל, אתה רואה, נכון שאתה מבין שהוא משוגע, עכשיו תסתכל עליך, לכן זה טוב שיש יש, כאילו, הם כאילו הקיצון, הם אלה שלקחו את האמונה לקיצון. גם זה קיצון. עכשיו למה, כי היהדות, על פניו כלפי חוץ, זה כל היום חוקרים, בודקים, ומותר לקשור את השרוכים, אסור לקשור את השרוכים, אם זה שרוכים כאלה, אם זה שרוכים כאלה, אם זה לפני, אם זה אחרי, ומה אני צריך לכוון כשאני קשור את השרוכים, אני צריך לכוון שזה יבוא מפה, זה יבוא משם, בעולמו, אבל לכאורה, בדימוי החיצוני, זה מערכת שבודקת, ששואלת שאלות, שהם על שטות אחת יכולים לפתוח לך 3,000 ספרים על שטות, בודקים הכל חוץ מאת הבסיס. מה הבסיס? מי אמר שזה נכון? אולי זה לא נכון, אולי זה לא אלוהים. בודקים הכל חוץ מאת השאלה הראשונה. מי ברא את אלוהים? לא, אחרי שהוא לבדוק. בודקים הכל חוץ... כאילו איך אתה נכנס איתו לאזורים האלה, ישר מודע להוציא אותך לרוץ לך, תקשיב, זה, אתה צריך 40 שנה, וגם אז לא לך תשובה, ואתה צריך להאמין, וכל מיני עכשיו. מה אני יכול להגיד? אבל עכשיו, כמו שמבינים את השקר, כאילו מה, אז אתה מבינים? אתה כאילו בודק, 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 אבל אתה לא בודק את הראשון. עכשיו, כל בן אדם ובן אדם, שיסתכל איפה הוא, כזה. כי גם הבן אדם, הוא אומר, אתה יודע, אני כבר שנים מחפש את עצמי, ואני קראתי מלא ספרים, ובדקתי, והלכתי לסדנאות, עשיתי מדיטציה 10 ימים. לא יודע, זה... מה שיש נקודה מסוימת בכל בן אדם שלא מוכן לבקר עליו, יש נקודה, נקודת החזק. זה השכל שלנו, זה האמונה. בן אדם אומר, אני בדקתי בכל העולם, הייתי אצל גורואים, וזה וזה וזה. אבל לא בדקת את הכלים שבהם אתה בודק. בדקת, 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 כאילו, אתה אומר, אני כבר 10 שנים חוקר את ה... קודח בקיר, אבל לא בדקת אם המקדחה מחוברת לחשמל. לא בדקת אם זה הקיר הנכון, אולי זה קיר, אולי אתה בכלל צריך לא לקדוח בקיר. אולי בכלל אתה עם מקדחה צעצוע, מה אתה יודע? לא, מה זאת אומרת? אני עובד לפי הוראות, ואני שומע את התוכניות, ואני... אבל המקדחה לא נכונה, המקדחה בכלל הכיוון ההפוך, אתה צריך ימין, וזה בכלל צריך שמאל. תבין, והוא מתפלא, הוא אומר, מה זאת אומרת? אני כבר 10 שנים קודח, ואני לפי הוראות, ולפי זה ולפי זה, למה לא מתקדם? כי אתה לא מחובר נכון בכלל. אולי זה היה כמו הקטנה הראשון, הכל היה צריך להיות הפוך. נכון, יכול להיות עכשיו, מה אני בא לומר? אני בא לומר שבאדם בודק הרבה דברים, חוץ מאת הבסיס. כאילו, כי בסוף, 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 יש איזה דבר אחד, או שניים, או שלושה, לא משנה, אם יש שלושה, זה אומר שיש אחד לפניהם. יש בסוף משהו, משהו, מה שהם, לא משנה, כאן, בסוף יש איזה בסיס, שלפיו אתה בודק הכל. עכשיו, מה קורה? אתה מאמין לבסיס, קופץ אתך שאלה, כאילו קודם כל אתה מאמין למשהו, אז, ואז מתוך האמונה הזאת קופץ אתך שאלה, ואז אתה מחפש תשובה באמצעות הכלים שאתה מאמין להם. אז אתה מתפלא למה אתה לא מוצא את התשובה. אבל מי אמר בכלל שמה שאתה מאמין נכון? אולי בכלל, הבסיס, אולי גם הוא לא נכון. ואז יבוא מישהו ויגיד, רגע, אז אם הבסיס לא נכון, אז איך אני אחיה? זה עוד פעם טיפשות, למה זה טיפשות? כי אם הוא בסיס לא נכון, גם אין שאלה איך תחיה. כי השאלה איך תחיה היא נופעת אחרי שהאמנת שאתה צריך לחיות, עכשיו איך אני אחיה? עכשיו, מה אני מנסה לומר? מה הבסיס עכשיו? אני אומר לבן אדם, תנסה לחשוב בלי השכל. תנסה להסתכל דברים בצורה רחבה יותר. אז הוא אומר, אבל איך אני יכול לחשוב בצורה יותר רחבה? אז אני אומר לו, תנסה להבין, תתבונן לתוכך, תסתכלו, קודם נתתי את הדוגמה עם העת. מה אמרנו? אמרנו, אני רואה את העת, אבל אני לא בטוח שהוא כותב. אני מניח שהוא כותב. עכשיו, ההתבוננות הזאת, הדברים האלה, התרגולות האלה, אני חושב שזה ככה, זה לא אומר שזה ככה. רגע, עכשיו, הדברים האלה גורמים לכך, שבסוף, כשאתה מבין משהו בשכל, אתה מצליח להסתכל גם עליו ובחוץ. מבחינה אובייקטיבית, אני לא יודע שום דבר. עכשיו, זה לא אפילו אני לא יודע שום דבר. זה כאילו, כשאתה חושב עליו בחוץ, אתה לא יודע שום דבר. זה לא שאתה אומר, אני לא יודע שום דבר, גם זה יותר מדי.
אומר כזה דבר, תסתכלו, בן אדם צריך לבדוק, הדבר הראשון שאתה צריך לבדוק אותו, הכי חשוב, לבדוק איך אני בודק, מה כלי הבדיקה שלי. לדוגמה, בן אדם שואל את עצמו, האם יש משמעות לחיים, אין משמעות לחיים, האם אני יכול לחיות שם, אנחנו למשל שואל שאלות. אבל הוא צריך לבדוק, עכשיו הוא רוצה לקבל תשובה, הוא רוצה גם לקבל את התשובה האמיתית, זאת אומרת, אני מעדיף פעם אחת לדעת את האמת. אבל התשובות, אתה יכול לקבל אותן רק לפי היכולת שלך לקבל אותן, לפי הכלי קיבול. עכשיו, אדם צריך לשאול את עצמו, מה מגבלות התפיסה שלי? איזה תשובה יכול להיות שהיא קיימת, ואני לא מצליח להבין אותה, כי אני לא יכול לתפוס אותה. כי יכול להיות שיש פה דלת, ולא זאבים, ואתה לא רואה את זה, כי אתה לא מסוגל לדמיין את זה. עכשיו, זה בחושים. אבל עכשיו בוא נלביש את זה לשכל, יכול להיות שאין שאלה, אבל בגלל שאתה לא יכול בשכל לראות את הדבר שאין בו שאלה, לכן אתה שואל את השאלה, אבל אין שאלה. גם השאלה באה משכל שהוא... חם, מה? מה שאני בא לומר, זה קח את השכל עצמו, ובשכל עצמו, במקום לחפור החוצה, תחפור פנימה. מה זאת אומרת? במקום, כשקופצת לך שאלה, במקום ללכת עם השכל ולחפש תשובה, במקום זה תלך עם השכל ותחפש להבין מאיפה באה השאלה. נגיד שקופצת לך שאלה, אני צריך ככה או לא צריך ככה? עכשיו, כאילו יש פה איזו אמונה שיש שאלה, ועכשיו אתה יכול או לזרום עם השאלה החוצה, בוא נחפש תשובה. איך אתה תחפש תשובה? בשכל. בוא נבדוק, מה אני חושב? או שאתה אומר, לא, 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 אני לא מחפש תשובה, אני עכשיו רוצה להבין מאיפה באה השאלה. רגע, מאיפה באה לי השאלה הזו בכלל? למה אני שואל? ואז יקפוץ לך כל האמונות שהביאו את השאלה. כי יש לך שאלה. זה אמונה בגלל מחשבה? כאילו, זאת אומרת... יש לך שאלה, שאלה. אינסטינקטיבית, ואינם רץ לחפש תשובה. אני רעב, רץ לאכול, ואולי אתה לא רעב. כשאתה עושים דיאטה, מלמדים אותך, גם כשאתה חושב שאתה רעב, תבדוק איתה באמת רעב. רגע, אבל אכלתי לפני כמה דקות, אני לא באמת רעב, כנראה זה משהו אחר. זה משהו שגילה אותך. נכון, יפה. עכשיו, מה אני אומר למה? אבל אם יש לך שאלה, לא משנה איזה שאלה, אבל מה הוא עשה? הוא בעצם האמין לשאלה, אז אני נדפק. עכשיו לא משנה איזה תשובה תמצא כבר להסתבכת. גם אז עד התשובה כבר נדפקת. נגיד בלם קופצת לשאלה, אני אלך לעבוד או לא אעבוד, אני צריך לעבוד שעות נוספות כן או לא. לא משנה איזה תשובה, לא משנה איזה תשובה תמצא, אני נדפקת. כי אם תמצא תשובה שצריך לעבוד, נדפקת, תמצא שלא צריך לעבוד, גם נדפקת. כי כבר זה כבר בנפרדות. כי צריך לבדוק מאיפה באה לי השאלה. מאיפה באה לי השאלה? ואז יבוא לך, יבוא לי שאלה, כי... רגע, ומי אמר? אולי לא. זאת אומרת, מי אמר? עד שהגעת לכלום, עד שלאיפה הגעת, אם בן אדם חוקר את מה שהוא מבין עד הסוף, הוא מגיע לגבול של השכל. מה הגבול של השכל? עושה פה מי מססיך. עוד פעם אתה מססמא. לא, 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 בסדר, זה טעות שלי. אתה בטוח שזה טעות? לא. יפה, יפה. עכשיו בוא נתקדם. מה יפה? אולי כן. אתה חושב שזה לא יפה? מה יש לך? אני חושב שזה יפה. אני בנפרדות, אני בנפרדות, אני חושב שזה יפה, אני חושב שזה יפה. עכשיו בוא נתקדם. אתה אל תאמין לי, כשאני אומר שזה יפה, אל תאמין לי. עכשיו בוא נתקדם, תסתכלו. הגבול של השכל, ועכשיו אני מסביר מה הגבול של השכל, אבל כששומעים אותי, חצי מבינים אותי וחצי מאמינים לי. לא שאני מתכוון שחצי מבין אני חצי זה, אני אומר, כל אחד ואחד הוא חצי מבין אותי וחצי מאמין לי. כשכל אחד ואחד יבין אותי, אז הוא גם מסתכל על מה שיש לנו בחוץ. זאת אומרת, אני אסביר מה גבולות השכל, וכל אחד ואחד יכול להבין שזה גבולות השכל, אבל הוא גם מאמין שזה גבולות השכל. וכשבן אדם יבין שזה גבולות השכל ולא מאמין שזה גבולות השכל, אז הוא בעצם צריך לראות מה שבחוץ לשכל. מה גבולות השכל? גבולות השכל זה לחשוב על דבר מפוחו. מה זה שכל? שכל זה שאני מגדיר. זה שונה מזה, זה שונה מזה. אי אפשר, ברגע שהגדרתי, פירושו שללתי את ההיפוך. אי אפשר להכניס דבר, אי אפשר להרבב, או יש או אין. זה תורה סמכדל של רבי נחמן. או שיש או שאין, אי אפשר גם יש גם אין. תחליט, יש, אין. אתה רוצה תגיד 50% יש 50% אין, אבל לא יכול להיות 100% יש 100% אין. זה הלימית של השכל. עכשיו, אם כשבן אדם, עכשיו, כשבן אדם, עכשיו, כשאנחנו רואים שזה הלימי של השכל,
זאת אומרת שזה לא אובייקטיבי. זאת אומרת, השכל שלך לא מסוגל לחשוב על יש ואין בו זמנית, ועל סמך זה אתה בונה את כל החיים. עכשיו, אם אתה לא מכיר בכך, ומבחינתך, זה שאתה לא יכול לחשוב על יש ואין, מבחינתך זה מחויב. אם זה מחויב, ממילא כל מה שהשכל שלך אומר לך זה נכון, וממילא אתה בצמצום. אבל אם אתה מוכן להודות על האמת, אם אתה תודה על האמת, אתה גם לא ממש תהיה קיים. כי גם הקיום שלך הוא בגלל היש ואין. כי אם אני אבדל בין יש לאין, אז מה זה אני קיים? אבל אם אתה מוכן להודות על האמת, להכיר בכך, לא כפעולה אקטיבית, כתהליך של התבוננות שגורם לך להודות על האמת. שבאמת, אני חושב שיש הבדל בין יש לאין, וממילא, אני לא באמת יודע אם יש הבדל בין יש לאין, אז את כל חוויית הצמצום שלך, אתה חווה חצי את החובה וחצי אתה לא חווה. חזור עוד פעם. עוד פעם. מה שאמרתי קודם, לא צריך עוד פעם, רק זה צריך עוד פעם. לא מסביר עוד פעם. אם בן אדם יהיה מספיק אמיתי עם עצמו, ובסוף את כל מה שהוא יודע, את כל המחשבות, דוגמה, העת כותב, בן אדם מבין שזה אמונה, אני מאמין שהעת כותב. אני ראיתי אותו כותב, לא, אני מאמין שהוא... לא, יש לי אמון. מה? יש לי אמון, זה משנה אמונה או אמון? אותו דבר. אני מאמין שאמונה, זה כבר מילים, זה לא משנה. עכשיו, העת כותב, מבינים שזה אמונה. כרגע ראש הממשלה מדבר שידור חי. אתה מאמין שזה שידור חי, אולי זה מוקלט, כתוב שידור חי. יש הרבה פעמים שאתה רואה בלילה, עושים לך שידור, כתוב למעלה שידור חי, ואתה יודע לו, זה שידור חי, הקלידו אותו כשזה שידור חי, ועכשיו משדרים שזה לא שידור חי. וגם זה שכתוב שידור חי, זה לא אומר שזה חי. אתה קולט, אני רק מאמין שזה חי, זה לא חי. אבל את ההתבוננות הזאת, בן אדם צריך להגיע למצב שגם על השכל שלו הוא יצליח לראות מבחוץ. אני, בשכל שלי, שזה אני בעצם, מבדיל בין יש לאין, אז במילא ממשיך על החושים, מחשבות, אבל אם אתה מבין את זה, אז בעצם זה נתן לך להסתכל לך מבחוץ, אז, ואז את כל מה שפה, אתה חווה אותו עם הבחוץ. עכשיו היא. לא נקרא את זה. מדהים, מדהים. עוד פעם הוא נאחז. אולי זה... לא, לא. אני חושב שזה... שזה הסבר יותר... אולי זה הדבר הכי גרוע. עכשיו, כל מה שהסברתי עכשיו, אם אתה תפיל את הוידאים, הסברתי את זה גם פעם, הכל כתוב. אני לא הבנתי אז עכשיו, קצת... לא רגע, תעצרו את עצמו, אבל מה אמרת? אמרת, זה נקרא הסבר. מה בעצם אמרת? לא מה התכוונת. כאילו אמרת, קודם זה לא היה הסבר. כאילו, דיברת על מה שקרה. קודם זה לא היה הסבר. רגע, לא, לא, בוא נראה. קודם זה לא היה הסבר. זה נקרא הסבר. כאילו, תראה, אני אחליט אם זה הסבר או לא הסבר, ועכשיו אני מחליט לך שזה הסבר. לא, לא. יכול להיות שכל הזמן זה הסבר, ויכול להיות שעכשיו זה הסבר הכי גרוע. אני כרגע מבין את ההסבר. יותר מפעם אחרת. אני כרגע מבין את ההסבר הזה יותר טוב ממה שהבנתי את ההסבר. הסברים אחרים. כן. ההסברים אחרים. וגם זה סוג של אמונה. בוא ניכנס עוד יותר. אני כרגע נדמה לי שאני מבין את זה יותר מאחרים. אולי את זה אתה מבין פחות, ופעם הבנת אותי יותר. עכשיו רק התהפך לך. אולי פעם הבנת אותי הרבה יותר. אני מרגיש כרגע... אולי פעם הבנת אותי הרבה... לא, אני רק רוצה לך את הקונטרסט. אולי פעם הבנת אותי הרבה יותר, ועכשיו בגלל ששכחת שהבנת אותי פעם יותר, אז נדמה לך שאתה מבין אותי עכשיו יותר. אתה אומר, תראה, אני אגיד לך, תקשיב, פעם הבנתי אותך פחות, עכשיו אני מבין אותך יותר. אולי לא, אולי פעם הבנת אותי יותר. ועכשיו בחוויה שלך נדמה לך שפעם הבנת אותי פחות. אולי פעם הבנת אותי יותר, ורק עכשיו נדמה לך שמה זה מבין את היום. יכול להגיד, כרגע אני חווה שפעם הבנתי אותך יותר. מבין? כי זה רק כרגע. וגם זה לא מדויק. למה? כי אתה מניח שבכלל זה קרה פעם, אולי זה לא קרה. כרגע נדמה לי שאני קיים, וכרגע נדמה לי שהיה אתמול, ונדמה לי שהיה איזה משהו שקרה שלשום, ואני כרגע חווה ביחס לשלשום הבנה, ו... מבין? כאילו, עכשיו, ככל שתדייק יותר ברמות החיצוניות, נרים את הרף, עד שתגיע לכלום, אתה מבין? אבל אם בן אדם אומר, זה הסבר טוב,
איך הוא מצפה להגיע לכלום? מה את רוצה להגיד? אני חושבת שיש לי איזושהי הבנה חלקית שהחושים...